זוהר קדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, פרשת כי תצא, עמודים כ"ה עד כ"ז, שהוא מספר 9 בפרשת כי תצא. כמה מאמרים קצרים היום. מאמר הראשון, בעוד ס"ח, מאמר צעקה הנערה ואין מושיע לה. עוד סמכת למעלה. בת קול בגלותה, עד דתתה אנט לגבה, דאנט קול דילה. דכל אישה בת בעלה, כמו תאת אמר, ותהי לו לבת. מאורסה היא לך, עדיין לא עלית עימה לחופה. כתוב פה שחסרה התחלה, וכך מתחיל את המאמר הזה. הבת קול שהיא המלכות, היא בגלות, עד שאתה תבוא אליה, כי אתה הוא הקול שלה. כי המלכות עושות דיבור, ומשה שהוא זעיר אנפין, הוא הקול של הדיבור. אז יש את הדיבור שהיא המלכות. קול של הדיבור זה הזעיר אנפין, שהוא הבעלה של המלכות. ולכן הדיבור נקראת בת קול. למה לא אשת קול? למה בת קול? ונקראת בת משום שכל אישה בת בעלה היא. מדוע הוא קורא לה בת? היא מאשתו. שווה לו, היא לא הבת שלו. אלא למדנו שהאדם הוא בנקבה ברע. והנוקבה, כמו באצילות, ננסרה מהזכר. היות והיא באה ממנו, לא באה ישירות מהבורא. האדם בא מהבורא והיא באה ממנו, אז היא נקראת כמו בת לו. כל, כשהיא בקטנות היא בת, אחר כך היא עולה לגדלות והיא אשתו. אז כל אישה בת בעלי, כמו שנאמר, ותהי לו לבת. על כן נקראת בת קול. והיא מאורסה לך, אומר לרעיה מאמנה. מניח, לא כתוב את ההתחלה, אבל יכול להיות שלפי המאמר הקודם, רבי שמעון אומר את זה למשה רבנו. ואם הוא עשה לך, כי עדיין לא נכנסת עימה לחופה, שהיא הגאולה, ומדבר על הגאולה העתידית, כאשר יתוקנו גם אומות העולם. או בגמר תיקון, שיכנס משה לארץ שעדיין לא נכנס. עוד סמכתת. עוד סמכתת. איתמר צעקה נערה מאורסה ואין מושיע לה. אחי שכינתה, אמא הילה צועקת על בנה, ואין מושיע לה. עד היה תעמודה דאמצעיתה בגינה, דאי הוא מושיע. דבגינה איתמר, הנה מלכך יבוא לך צדיק ונושה. הוא מושיע לאלה ואנת לטאטה. ובגין דעת בדיקיוני, איתמר בך ואתה פה עמוד עמדי, דחולו ישראל עדרו להון ואנת לב. עד פורקנה בתרייתה, ומן גרם דה ערב רב. דבגיני הוא, וישלך מידו את הלוחות, ומהאיש שעתה נפלה, ולה התפרקת מערב רב. דהית מרבון וגם ערב רב עלה איתם, בכל דה עלה התפרשן מישראל, ושפחה מגבירתה עד פורקנה בתרייתה. למדנו, כתוב, צעקה הנערה מאורסה, ואין מושיע לה. וכך היא השכינה, האם העליונה, צועקת על בניה שהם ישראל, ואין מושיע לה. מה הישועה שלה? שהם יצאו מהגלות, להוציאם לגאולה, לצאת מהקליפות, עד שיבוא עמוד האמצעי שהוא זעיר אנפין. בשבילה שהוא המושיע. שבשבילה נאמר, הנה מלכך יבוא לך צדיק ונושה. כמו שדיברנו על בת קול קודם. היא הבת שלו, של הקול של הזעיר אנפין. והוא צריך להושיע לה. הוא מושיע, כמובן היא צריכה הכנה לזה. הוא מושיע למעלה. ואתה משה רבנו, ראיה מאמנה, למטה. ומשום זה, שאתה בצורתו של זעיר אנפין, נאמר בך,
ואתה פה עמוד עימדי. וכל ישראל במעמד הר סיני חזרו לעולם, ואתה עלידה להר סיני. ואתה לא חזרת לו עליך, עד הגיעו לאחרונה. או עליך זה המלכות שלך, למה לא באת אליה? ומי גרם לזה שאתה לא תבוא הם הערב רב? שבשבילם כתוב, וישלך מידו את הלוחות, הלוחות הראשונים. ומשעה היא שהשלחת את הלוחות, נפלה השכינה. ולא נגאלה מהערב רב שנאמר בהם, וגם הערב רב עלה איתם. דיינו גם קליפות. ובכל זה, אינם נפרדים מישראל. והשפחה אינה נפרדת מגבירתה. עד הגאולה האחרונה, שבגאולה האחרונה יש תיקון לעניין זה. עוד עין. אנד ברא דמלכה כגוונה דילך יתמר בעמודה דאמצעיתה. בחולה חדווה דילך כחדווה דילה יהיה קד יתל המפרק לקלטה. והוא כחתן יוצא מחופתו וגומר. דעה לבושין דילה בגלות החשוכין ובזים נדיים התלבשת באון היא אמרה אל תראוני שאני שחרחורת. ואילן קליפין אינון משחית אף וחמה נוק ובישה שפחה בישה שבתאי. ושפחה כי תירש גבירתה דהי שבת מלכיתה. משחית אף וחמה סחרין לתלת אהבן. אתה בן מלך. כדוגמה שלך למדנו בעמוד האמצעי בכל דבר. אתה כמו שליח של זירן פנדה הצילות. אתה מבטא, הוא הרי השורש, ואתה פה באנושות, אתה מגלה את המדרגה הזאת. השמחה שלך תהיה כשמחתו. כשיבוא לגאול את השכינה. והוא כחתן יוצא מחופתו וגומר. כי הלבושים שלה בגלות של השכינה הקדושה, כאשר היא נפלה, אז הלבושים שלה בגלות הם חשכים. בזמן שהיא מתלבשת בגלות בלבושים אלו, אז כתוב עליה, היא אומרת, אל תראוני שאני שחרחורת. ואלו הקליפות, הן נקראות משחית אף וחמה. שם כנגד חגת דקליפות שמסובבים את האבות. דהיינו הזכר דקליפה, שכולל אותן, זה מחזהו למעלה, בזיר אנפין. אבל זה מופיע רק בעולם הבריאה, כמובן שאין משחית אף וחמה בעולם אצילות, כי הוא בבחינת לא יגרוך רע, רק בהשלכה לעולם בריאה, יצירה ועשייה. וענו כבר הרעה שלו, של הזכר דקליפה שנקרא משחית אף וחמה, היא שפחה רע, היא שבתאי, שעליה נאמר, ושפחה כי תירש גבירתה. מי הגבירה? שבת המלכה. מי השפחה? שבתאי. משחית אף וחמה הם חגת דקליפה. מסובבים לגימל האבות שהם חגת דקדושה, חזר לדבר על הזכר. אז יש את החגת, שהם אגב כנגד המועדים, ויש את המלכות כנגד השבת. ועליהם יש קליפות. המאמר הבא הוא מאמר עטרה על ראשו, ואילן נהל לפניו. עדיין מדובר על משה רבנו ועל מעלותיו, שאומרים לו, אומר לו רבי שמעון, אמר לו קודם רבי בנון הסבא, מאמר עטרה על ראשו ואילן נהל לפניו, עמוד עין א'. עוד עין א', ולא דלמד דאב עד ברתה דמלכה, יוד על אי וו אי,
דקלילן באברהם, אי קדמה באברהם, אי תניינה ביצחק ואב ביעקב, ואב את יוד רשע עליו. איתמר נפלה אתרת ראשנו, והמטילו הבנן מטלה, למלכה דאב עליה תרה על רשע, ואילן יאה קדמה, עת ילה שמוע בישה, ארמה אתרה מעל רשע, ומה דאב את יוד על אי וב אי יוד לאלה התאדר, אי וב אי יוד. יוד לטאטאו בגין דאמר דוד, אבן מעש ורבונים הייתה לראש פינה, מעת השם הייתה זאת. ולא עוד, אלא מה שהייתה בת המלך, שהיא השכינה. יוד על ה' ו' ה' הכלולות באבות. ה' ראשונה, אברהם, באברהם, שהוא חסד. ה' שנייה ביצחק, שהוא גבורה, מה' ו' ה', כן? והוו של ה' ו' הייתה כלולה ביעקב, שהוא תפארת. והיוד הייתה ראש עליהם. נאמר, נפלה עטרת ראשנו. והמשילו חכמים, משל, למלך שהייתה לו עטרה על ראשו, ואילן נאה לפניו. בא אליו שמוע רעה, הוא משליך עטרה מעל ראשו. מה שהייתה השכינה יוד על ה' ו' ה', שהייתה יוד למעלה, חזר לעשות הצירוף ה' ו' ה' ויוד, שהיוד היא למטה. משום זה אמר דוד, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מאת השם הייתה זאת. מי זאת? האבן הזאת? זאת המלכות שהייתה עטרה. ומה עשו בה שהיא ירדה למטה מהאי, שהייתה אי ואיוד, שזה שם של דין, כי זה למפרע. האמת היא שזה לא רק שהיוד ירדה למטה, גם האי התחלפו. האי ראשונה ירדה למטה והאי תחתונה עלתה למעלה. פירוש. מסביר בעל הסולם. כשזירנפין הוא מלכותם בגדלות, נמצא זירנפין באורך חסדים, והמלכות באורך חוכמה. וכשמתייחדים שניהם, נכלל גם זירנפין מחוכמה שבמלכות. והיא עולה ומגלה החוכמה שביוד ההוויה שלו, ונעשית לו עטרה על ראשו. אז מתי נקראת עטרה על ראשו? כשהיא מגלה את בחינת הראש או המלכות, אני רוצה להגיד ראש, אבל אני מתלבט כי גם בקומת נשמה זה ראש. אז צריך להגיד ראש. דווקא מצד מדרגת חוכמה, שמדרגת חוכמה נקרא פנימיות, נקרא ראש ביחס לקומת נשמה. ונמחד שהמלכות היא יהוד דהוויה והגוף הזה ירמפי. הוא ה' ו' ה' דהוויה. וזה שכתוב, מטה למלכה די ו' ה' להתרה על ראשי. שעושות המלכות המהירה ביוד דהוויה דזירמפי. ואילן יאה קדמי. אילן יפה לפניו. היינו ה' ו' ה' שאין ג' קווין דזירמפי. אומנם. בעת גדלות, נתמיין זירנפין לברג בלי ראש. לא גדלות. גדלות זה... בעת הגלות, לא גדלות, סליחה. בעת הגלות, שחזרו למצב הקביעות והאצילות, שוב הקביע נקודה, אז נתמיין זירנפין לברג בלי ראש, והמלכות לנקודת הסיום שלו. וזה שכתוב, עת ילה ישמוע בישה וכו'. מעדה ותיעוד על ה' ו' ה'. התאדר
איבה ויוד, כי נפלה ונעשית נקודת הסיום תחתיו. מאמר ודיברתם אל הסלע. אז אנחנו רואים שיש שתי נפילות, יש נפילה שהיא פשוט יורדת למטה, אבל לא יוצאת מהצילות. ויש נפילה שמדובר על אבק, על החפ של המלכות שירדו לבריאה ונפלו לקליפות. מאמר ודיברתם אל הסלע, את המאמר הזה נתחיל אבל לא נסיים, כי הוא ארוך יותר מהדפים שלנו היום. עוד עין בית. עוד עין בית. קום ראיה מאמנה, תול אבנה דה בידך, דהית מרבה לבן אחת, שבעה עיניים. לתברה קליפין דה גוזה. דה כמה רואים פרנסי דרה, התקנה שואלה אי אבנה. דהי סלע דילך, להפקה מאיה מתאמן. דחלה דילך מעיין החוכמה. באי סלע דנביאה דילה באורייתא, ברזין סתימין לת סוף, ועלה יתמר, והחוכמה מאין תימצא. קום ראיה ממנה, קח אבן זה בידיך, דהיינו את המלכות, שנאמר בה על אבן אחת שבעה עיניים. כדי לשבר הקליפות של האגוז. כי כמה רואים פרנסי הדור, כמו שראינו ביעקב, נתעצפו על אותה אבן, שהיא הסלע שלך. להוציא מים משם. כי הקלה שלך, מלכות, היא מעיין החוכמה בסלע הזה. שהוא נובע בתורות, בתורה, בסודות סתומים לאינסוף. ועליה נאמר, והחוכמה מאין תימצא. אותה עין ג' אותה עין ג' וכל תוקפה דילון לעברה קליפה דלעלה ואחד מתן לקליפה תניאנה. דהי תקיף האי קשלון ומחן בכל יומיון כולו. בלשניהון דהינו תקיפין כפטישין. ולטלון רשו להפק המינה מאיה. אלא אלן טיפין דנפקין על ידך. בזימנה דהית מרבה ויח את הסלע במתאו פעמיים. ובמחאת עניין הנפקה אלן טיפין ואילן אינו רמיזין דחוכמה רמיזין דקבלה. דהינו בחגיגה ושאר מתניתין. ואי אבן לטמן דהפיק מינה חוכמה. דהי מלגב דלת לסוף בר אנט. דהי תמרבך הלכה למשה מסיני. בכל הכוח שלהם, של פרנסי הדור, הרועים האחרים, הוא להעביר הקליפה העליונה. וכשמגיעים לקליפה השנייה שהיא חזקה, קשה להם. הוא מקים בה בקליפה הזאת כל ימיהם, כולם, בלשוניהם, שהן חזקות כפטישים, ואין להם, לרועים האחרים, רשות להוציא ממנה המים. אלו הן הטיפות, אלו הטיפות שיצאו על ידיך בזמן שנאמר בה, ויח את הסלע במתאו פעמיים. ובהקעה השנייה יצאו אלו טיפות. והם הרמזים של החוכמה, הרמזים של חוכמת הקבלה, שהם במסכת חגיגה ושאר המשניות. ואותו אבן, אין מי שיוצאים ממנה חוכמה שהיא בפנים, שאין לסוף חוץ ממך, שנאמר בה הלכה למשה מסיני. דיין שאתה רק יכול להוציא, למרות שרש אומר שבהקעה הראשונה יצאו מעט מים, טיפות.
פרקה השנייה יצאו, יצא זרם של מים, להשקות את העם. פירוש. המלכות נקראת אבן. ונודע שיש בית מן המלכות. א', עצם המלכות מטרם שנמתקה בבינה, הנקראת מנעולה. מלכות השנייה, אחר שנמתקה בבינה, נקראת מפתחה. וכל המוחין מתגלים, המתגלים בזירן בין המלכות, הם מבחינת המלכות דמפתחה. עוד פעם, וכל המוחין המתגלים בזירן בין המלכות, הם מבחינת המלכות דמפתחה, מלכות הבית. אבל מבחינת מנעולה אין מתגלה כלום. למה? יש עליה צמצום. כי אינה ראויה למוחין כלל עד גמר תיקון. שהיא נקראת גם גדלות כלי הקבלה, היא נגנזה ברדלה, ואסור לקבל באור. ומי שמנסה לקבל בה, כמו בחטא צדת, כמו בשבירת הכלים, כמו בחטא העגל, אז גורם לחטא. זה שכתוב, וכל תוקפה דלהון להרוע קליפה דלילה. כל הכוח שלהם, של אותם רואים, הוא רק להעביר את הקליפה העליונה. דיינו שמעבירים הדינים והקליפות מן המלכות דמפתחה, או מגלים המוחין ממנה. אחד מתן לקליפת עניינה, כשמגיעים לקליפה היותר השנייה, דהי תקיפה שהיא חזקה. דיינו לדינים דמלכות דמנעולה, ולתלו נרשו להפקה מיני מאיה. אין להם רשות להוציא מהם מהקליפה השנייה מים. כי ממנעולה, מנעולה, אינם יכולים לגלות המוחין מטרם גמר התיקון. אלא אילן טיפין, פייח את הסלע במטהו פעמיים. שסוד המיעוד בקו אמצעי הממעט את השמאל בכוח המסך דחריק, שבקו אמצעי, שהוא משה. והוא, משה, מכה מתחילה מכה במסך דמנעולה, מנעולה, ואחר כך במסך דמפתחה. למה? כי גונז המנעולה כדי שלא תעכב המוחין. ששניהם שייכים לזעיר אנפין. אבל רוצה לדעת על מה אסור. אז מגלה אותה רק בבחינת כמו מוצינה דקרדינותה. כמו נר, אבל בקשיות שלו הוא רק דוחה את האור. זה שכתוב, ובמכה, במכה, תניין, במכה השנייה, נפקה, אלן טיפין, יוצאים אלה המים. דיינו במיעוד דמפתחה, דווקא. וכן משם ולהלאה. כל החכמים מוציאים ומגלים המוחין שסות טיפות מים רק במפתחה בלבד. ולבחר ביקשו מראי הממנה שיקרב את גמר התיקון ויקח את האבן הזאת שסות מלכות, שסות מלכות דמנעולה ויתקן אותה. אבל זה קצת קשה. אם הוא ייקח אותה שלא בזמנו, אז עלול להיות פה מהפכה גדולה. מצד שני, צריך להיות איזשהו ביקוש. אבל הביקוש הזה כמובן צריך לעורר אותנו, את המבקשים, כמו שמבקשים את ביאת המשיח. צריך לעורר אותנו קודם כל לגלות הסודות למפתחה, כראוי. ואז מתוך געגוע גדול למוחין הגדולים שצריכים לבוא מהמלכות שנגזה ברדלה, אז לבקש אותה. קודם לעשות מה שאפשר.
אמר לו, קום ראי הממנה, קום הרועה הנאמן, משה רבנו, תול אבנדה בידיך, קח את האבן הזאת בידיך, דיינו את האבן דמנולה, אולי תפתח ממנה סודות עליונים. עונה להם רבי שמעון בר יוחאי, עונה להם משה רבנו. ואת התשובה אנחנו נראה בעזרת השם בשיעור הבא. כי הוא מתחיל פה, הוא ממשיך הלאה, אני רוצה לראות את התשובה ביחד. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מי הנקראת בת קול ומדוע זה שמה? מה גרם לכך? שאין מוציאה, שאין מושיעה לשכינה לצאת מהגלות. ומי אמור להוציאה מהגלות? שלהבא, על מה נאמר נפלה עטרת ראשנו וכיצד זה מתראה בשם השם מבחינת דין? כיצד זה נראה? מצד הדין או בשם הוויה, מה כתבת? תגיד לי את השאלה בבקשה. על מה נאמר נפלה עטרת ראשנו, כיצד זה מתראה בשם הוויה מבחינת הדין? שאלה הבאה, מה ההבדל בין הרועים פרנסי הדור לבין משה רבנו בתיקון המלכות, ומה היא בשל כך הבקשה ממשה רבנו? כאן היום, תודה.